הבית הזה מ-1927, ובשנות ה-90 הוא היה, דיברתי עם השכנים, אמרו שהוא היה מקסים. תבין, מאז הזניחו אותו. מה עם הסיידינג הזה? אפשר להשאיר אותו ורק לתקן? שמה? לא נראה כזה ישן. הסיידינג לא נראה ישן. סביר. רק לתקן. כן, כן. לדלת מקורית אולי, איך זה? גם כל המרפסת הזאת, זה בטח, אולי לצבוע אותה. חצר נחמדה, לא? נחמד. יאללה, פרלמנט, פרלמנט, תיסעו עד לפה. מבחינת עצים, דיברתי עם הדייר, אז הוא פה, שכן, אז הוא אמר לי על הנושא של העצים, ש-40 שנה הוא לא נגע בעצים האלה. העיפו אותו עם פוקלוז'ר, הוא הפסיק לשלם. והוא בטח הזניח את הבית, לא עשה כלום. פה אני רוצה לעשות יחידה. כמו של צבי? כמה צריך לעלות לעשות פה כמו אצל צבי כזה שהוא עשה מאחורה? או יש פה חדר, לפתוח את זה אולי, או לעשות חדר שינה וסלון קטן. לעשות Airbnb. נכס מוזנח. הבית הזה למכירה שנתיים. כן. שנתיים. ואתה רואה, יש פה, זה, הרצפה פה לא ישרה. יש פה סדק. אתה רואה את הסדק פה? הסדק הזה בתוך הבית גם כן. זאת אומרת, עשו extension. פה זה extension. וזה כנראה בגלל שאין פה מספיק תמיכה. לא יודע. בגלל זה גם בשביל לקנות אותו עם משכנתה חייבים לשפץ אותו. אתה מבין? הבנק לא נותן. זה לא יגול עדיין. מה? הוא לא זה... במצב... כן, אבל שמע, אתה יודע, מה זה ליביבל? יש לך מערכת חימום, יש לך מים, יש לך חשמל. אוקיי. אתה יודע, לא צריך high-end בשביל זה, אבל פה ספציפית, כנראה זה לא נמכר עד עכשיו, כי הבנק מחייב. כנראה שיש פה משהו רציני, אתה מבין? בגלל זה רציתי גם שתבוא. סדקים בפאונדיישן. כן, כנראה שיש פה משהו רציני. השכן אמר לי ש... זה לא... השכן אמר לי כל פעם בא קבלן ואז הם ירדו מזה, אתה מבין? כאילו, כנראה שיש פה משהו באינספקשן, שצריך קיר תומך או משהו, אמר. סופורטינג וול חדש. אז בטח הם קיבלו פתאום תג מחיר גבוה. וגם משהו נזילה בבייסמנט, או אולי בעיה במערכות. אני גם רוצה שנבדוק אם החימום פה עובד. הטלפים יש פה נראה לי. אתה מסתכל על היסודות? אני מסתכל מה תומך את כל החלק. זה חדש יחסית. מה זה 4x4? זה 4x4. אוקיי, אני לא יודע מה יש לך שם בפנים, אני רואה את כל האינסוליישן כבר די נגוע קצת. קצת מסריח. באיזשהו שלב עשו פה עבודה. העצים האלה די חדשים. העצים האלה לא ישנו, כן. השאלה אם זה בשנות ה-90 שהיה, או... לא, יותר מאוחר. יותר חדש. כן. מקסימום 6 שנים אחרונות. כן, כנראה שלא היה לו ברירה. תראה גם את המטבח, הוא גם כנראה מאותה תקופה. המטבח החליפו... יש שם הנזילה, כן.
הגג הזה נפל עליו ענף, אז החליפו אותו, אני לא יודע אם את הכל או חלק, אבל השכן אמר שהגג הזה חדש, זה ישן, זה ישן, כל שאר הגגות ישנים צריך להחליף אותם. פה יש גג להחליף, 1, 2, 3, 4 מקדימה. עשו פה חיים פעם, אתה רואה ג'קוזי, ענייני. אוכל ג'קוזי. כן. אם הוא עוד מתפקד. זה פרלמנט בג'קוזי. היי. היי. אז אתה רואה פה כל הריצוף הזה להחליף אותו. זה לא חובה, אבל זה... המטבח הזה החליפו אותו מתישהו. המטבח הזה לא ישן. כן. ואתה בטח הכי מטבחים. השאלה מה המטרה של הנכס. מה המטרה של הנכס? אני רוצה לגור, כן. אז אני לא חייב בתכלס. דיברתי עם נירית, היא לא כזאת פיקי. סוחרות פה של מכון ליווי. היה פה בטוח משהו. איזה בורדל. זה נראה לי לפתוח כל האלה גם. להעיף את כל הדבר הזה, את כל העודפים, מה שאפשר לפתוח, לפתוח. פה יש איזה אח, אני לא יודע אם הוא, אולי להחליף אותו לחשמלי. חשמלי כזה. תאורה, לצבוע, בילונות, חלונות, לא יודע. אלה בטח יש ישנים. כן. זה יכול להיות בסדר. צריך לראות אם החימום עובד. בוא נפעיל את החימום. כן, כן, בדיוק. אז איך אני מפעיל? למטה? פה. אם אני יכול גם פה לעשות איזו יחידה כמו אצל צבי, זה גם נחמד. יש פה איזו נזילה. אני לא מבין מה זה, החלונות האלה. פה יכול להיות שהיה איזה דייר. לא יודע, יש פה... אולי היה פה איזה מטבחון? היה כמו ארון כזה, אבל למה אני קורא כך? מוזר, כמו חלונות כאלה. פה זה החימום? שמו אותו על אפס, הם לא עושים... כי תשים לב, יש פה מדבקות על הכל, שבטח הבנק שם וינטריישן. אוקטובר 16. שאלה איך בודקים אם זה עובד. אבל בוינטריישן הם משאירים את החימום על נמוך, לא? שלא יקפה. כן, זה סגור, אני מסתדר אותו. טוב, אתה נסע לפתוח? אני לא יודע מה אני רוצה. באמת זה קריטי. אם החימום עובד, זה כבר בונוס. ישן? כן. זה נראה יחסית חדש, לא? הוא לא באמת ישן. צריך להיות לו תאריך. סיקסיר, סריאל נאמבר. יש לי אתר שאתה יכול לשים את זה בפנים, אתה יכול לדעת בדיוק מתי הוא נקנה. וואלה. יש פה טלפון של החברת חימום. יש פה תאריכים, מה? 93? פרסט. יכול לצבות את הגז מעל. אני אגיע מפה. כן.